ערב טוב רבותיי, וברוכים הבאים לעוד ערב עיון של מרכז דיין, הפעם על המשבר בלבנון, מערך הכוחות הפנימי, האזורי והבינלאומי. לבנון לא יצרה מזרח תיכון חדש, ומלחמת לבנון לא שינתה באופן מהפכני את המציאות האזורית. אבל מלחמת לבנון, הזו של הקיץ האחרון, משקפת תמורות אזוריות. היא בבואה של תמורות אזוריות. היא בבואה של החלשות הערבים, של התחזקות המעצמות הלא ערביות ובראשן איראן. היא בבואה של שינויי יחסי הכוחות בין סונה ושיעה במזרח התיכון. היא בבואה של עליית כוחם של הגורמים הלא מדינתיים במזרח התיכון. ולבנון כאמור לא יצרה את השינויים האלה, אבל היא חידדה אותם והבליטה אותם בתודעתנו ולדעתי גם בתודעת האזור כולו. לדון בתמורות האלה, יש לנו בפאנל של הערב נציגים מובהקים של המומחיות הישראלית בתחום הזה. אני חושב שיש כאן על הבמה כרגע המסה הקריטית של המומחיות הישראלית בתחומים האלה. שלושה אנשים שאני חושב שאין צורך בכלל להציג אותם. אייל זיסר, אהוד יערי, איתמר רבינוביץ', כולם ידועים היטב לקהל הזה ולציבור הישראלי כולו. וראשון הדוברים, פרופסור אייל זיסר, ראש החוג להיסטוריה של המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב, חוקר בכיר במרכז דיין, שידבר על לבנון לקראת מלחמת אזרחים, סימן שאלה. תודה אשר וערב טוב. נדמה לי שאפשר להוריד את סימן השאלה, זו שאלה לא הוגנת, הרי כל מי שמכיר את תולדותיה של לבנון, תולדותיו של המרחב הלבנוני לאורך אלף השנים האחרונות, מאז התעצב המרחב הזה בכל מה שקשור לגבולות הטריטוריאליים שלו, בכל מה שקשור לשחקנים הפעילים בו, לאורך אלף השנים האחרונות האלה, מלחמות אזרחים היו דבר של שגרה, וכבר העיר מי שהעיר, הוא יושב כאן עמנו בספרו על מלחמת האזרחים הקודמת, ואני מצטט, השאלה מדוע פרצה באפריל 1975 מלחמת האזרחים בלבנון משקפת הנחה שהייתה מקובלת בעבר הלא רחוק, כי בכוחה של המערכת הפוליטית של לבנון להתמודד בהצלחה עם בעיות היסוד שניצבו לפני מדינה זו. אולם, בהתחשב בניגודים ובסתירות שנתלוו לעצם קיומה ובקשיים שעליהם היה עליה להתגבר, ניתן להעמיד את השאלה במהופך כיצד הצליחה המדינה הלבנונית להתקיים עד 1975. ולכן כל סיומה של מלחמת אזרחים, ומלחמת האזרחים ההיא באה לסיומה עם הסכם טייף באוקטובר 89, כל סיומה של מלחמת אזרחים וגיבושה של נוסחה שאמורה לייצב את המדינה הלבנונית ולהעלות אותה על דרך חדשה, מהווה בצורה כזו או אחרת תחילתה של ספירה לאחור לקראת העימות הבא. השאלה שאנחנו צריכים לשאול היא לא האם מתישהו בעתיד תפרוץ מלחמת אזרחים, זה כנראה בלתי נמנע בהתחשב בהיסטוריה לפחות של אלף השנים האחרונות, אלא האם מלחמת אזרחים נמצאת בפתח, והאם אנחנו מדברים על תהליך ארוך טווח או תהליך שאנחנו נראה אותו קורם עור וגידים בחודשים או אפילו בשנים הקרובות. ולשאלה הזו שתעמוד במוקד הדברים שלי הייתי רוצה להוסיף עוד שתי שאלות נוספות. האם כתוצאה מהעימות הבא שלא לבנון כנראה תהיה עדה בעתיד הקרוב או הרחוק, האם בעקבותיו של העימות הבא השיעים הם אלה שיהפכו להיות גורם הכוח המרכזי המוביל של הפוליטיקה של החברה של המרחב הלבנוני כדי אפילו שליטיו של מרחב זה?
בשאלה השלישית, והן שאלות מתבקשות, אבל התשובות לא מובנות מאליהן. האם השיעים, לכשיהפכו, אם יהפכו להיות גורם דומיננטי, יהיו שיעים שמצויים בשליטתו של החיזבאללה, או הם יהיו שיעים אחרים, או אולי אותם שיעים שלהם הסכנו ואותם הכרנו בלבנון, גם בכל מה שקשור למערכת יחסים חמה בין היישוב היהודי והמיעוט השיעי בלבנון לפני הופעתו של ארגון החיזבאללה. לפני כמה ימים שפתה את עיני ידיעה מאוד מעניינת בעיתונות הלבנונית. אני מניח שחלק גדול מן היושבים כאן באולם שמעו את שמו ומכירים את אחמד אל-חטיב, אותו סגן צעיר, סגן צעיר, שב-21 בינואר 1976 הכריז על פרישתו מצבא לבנון ועל הקמתו של צבא לבנון הערבי. הוא פעל ללא ספק בסיוע וגיבוי ותוך קשרים אדוקים עם אש"ף, והפרישה שלו מצבא לבנון הייתה בעצם במידה כזו או אחרת סימן ואות מבשר להתפרקות של המערכת הלבנונית, של הממשל, של המוסדות וגם של הצבא הלבנוני, ובעקבותיו בעצם פורצת מלחמת האזרחים. ובכן, אני מוצא את זה מאוד מעניין שהאיש הזה, שהיום כבר חלפו כמעט 30 שנה מאז החל בפעילות הברוכה היא, האיש הזה היום מצטרף לזרם, זרם אל-מוסתקבל של רפיק אל-חרירי, אשר רק. כן, זה ההצטננות. תודה. האיש הזה הצטרף לזרם של רפיק אל-חריר ותומך היום בעצם בחרירי ובכל מה שהאיש הזה מייצג, ונדמה לי שיש בזה כדי להראות וללמד על הדרך הארוכה והמעניינת והנפתלה שעשתה העדה הסונית בלבנון במהלך השנים. אותה עדה שראתה בריאד א-סולח אותו מנהיג לאומי ערבי שעוד שרת בממשל של פייסל כמושל צידון, אותו פייסל האגדי ושאביו היה שר הפנים בממשלת פייסל וששניהם נידונו למוות על ידי הצרפתים, אותו ציבור סוני שראה בריאד א-סולח את המנהיג שלו, ואותו ציבור סוני שבשנות ה-70 התלקט סביב לרשיד קרא מאותו ראש הממשלה בשמזל שמצא את מותו ב אותו פיצוץ מסתורי בראשון ביוני 1987, אבל אז לא הוקמה ועדת חקירה, ולא ברור בהכרח שזה היו הסורים, אולי דווקא מישהו מן הנוצרים שעמד מאחורי הרצח, אבל הציבור הלבנוני שבשנות ה-70 מתלכד מאחורי רשיד קראמה בתביעתו לאפשר חופש פעולה להתנגדות הפלסטינית מתוך שטח לבנון נגד ישראל, למרות שהדבר הזה פירושו של דבר בעצם הרס המדינה הלבנונית, אותו ציבור סוני היום מתלכד מאחורי רפיק אל-חרירי, סעד א-דין אל-חרירי, משפחת מיליונרים או ביליונרים שבעלי הברית והידידים שלהם הם ז'אק שיראק וז'ורג' בוש וכמובן בית המלוכה הסעודי. אבל מעבר לשינוי הזה שעבר בציבור הסוני, אני שואל את עצמי האם אכן מדובר בשינוי, והאם מה שנראה לנו מכאן, ותכף אבהיר אותו בצורה כל כך פשטנית, שכל הסונים בלבנון והמרונים והדרוזים הם היום כנגד חיזבאללה, וכאן מתחולל לנגד עינינו המאבק על לבנון שיביא בסופו של דבר לפרוץ מלחמת אזרחים בלתי נמנעת, האם התיאור הזה הוא נכון, משום שכשאנחנו בודקים ולעומק את פניה של הציבוריות הסונית של ימינו, אנחנו רואים שחרירי ובני בריתו משקפים חלק מן הציבור הסוני, אבל בשום פנים ואופן לא משקפים את כללו של הציבור הסוני. ואם הזכרתי את אחמד אל-חטיב ואותה תופעה שביטאה זרם רדיקלי ולאומני בציבור הסוני, אז כל אחד זוכר ויודע שאחד האירועים המקדימים למלחמת האזרחים בלבנון היה
בשישי בפברואר 75, אותה הפגנה דייגים ידועה בצידון, שבה בני צידון הסונים מונהגים על ידי ארגון רדיקלי, הארגון העממי הנאסריסטי בראשות מערוף א-סייד, שהיה גם ראש עיריית צידון, יצאו להפגנה כנגד הממשל הלבנוני, בהפגנה הוא נהרג. הארגון הזה עדיין קיים, וכמיטב המסורת של ארגונים רדיקליים, מהפכניים וסוציאליסטיים במזרח התיכון, הנהגת הארגון עברה לבן ולנכד, והיום בראשו עומד אוסאמה א-סעד, שגם הוא נבחר להיות ראש עיריית סידון בתמיכת החיזבאללה והשיעים, והוא דווקא תומך בחיזבאללה בעימות האחרון, וכך גם עומר קראמה מטריפולי. התמונה היא מסובכת. התמונה מסובכת לא רק בציבוריות הסונית, היא מסובכת גם בציבוריות הלבנונית. אנחנו כולנו ראינו איך כמקובל בלבנון ושלא כמקובל בעולם, האב נכנס לנעלי הבן המת, אמין ג'מאייל נוטל את מוסרות הנהגת תנועת הפלנגות מידיו של פייר בנו שנרצח בנובמבר באותה התנקשות, אבל כרגיל בלבנון בכלל לא ברור שאמין ג'ומאייל מייצג אפילו לא את משפחת ג'ומאייל, ושסולנג' ג'ומאייל אלמנתו של בשיר ג'ומאייל והבן הצעיר נדים שעולה לגדולה. סולנג' היא חברת פרלמנט שנבחרה בתמיכת החיזבאללה ב-2005 בבחירות לפרלמנט, התייצבו מאחוריו, ובדבר אחד הגנרל מישל אאום, שהוא היום בן הברית החשוב של חיזבאללה בלבנון, צודק. רוב המרונים בבחירות ב-2005 הצביעו בשבילו, בשביל רשימתו ובשביל התומכים והמועמדים שהוא הציג לפרלמנט. זה נתון שנכון ל-2005, אבל זה נתון שמלמד משהו, וכשאנחנו מדברים על היכן המרונים בסיפור הזה, אולי צודק מישל אאון שאומר, גם לי יש מה לומר, וכאמור האיש מתוך אותה גישה מגלומנית ומתוך אותם אמביציות אישיות, מתוך רצון להיות נשיא, כמה טבעי, היום אנחנו יודעים נותן את קולו לחיזבאללה. ועוד מילה אחרונה לגבי השיעים, אני מסתכל על רשימת הצירים לפרלמנט השיעים, שנבחרו לפרלמנט האחרון, ואנחנו הרי מתייגים את כולם כאנשי חיזבאללה ואנשי עמל, והרי זה מיד מה שאני אגיד, שהחיזבאללה השתלט על העדה השיעית, ואני אגיד את זה, כי אני חושב שזה תהליך נכון, אבל אתה מסתכל על הרשימות של המועמדים תחת חסות החיזבאללה, ואתה רואה את הציר עלי עדל אסירן, ארסלן זאת משפחה, עלי עדל אסירן, וכולנו זוכרים את עדל אסירן, אותו מנהיג שיעי ש... חבר לפשר אל-חורי ולסונים במאבק נגד ספירס והצרפתים. הנה משפחת אסירן, והנה משפחת אל-חליל, והנה משפחת ביזי, והנה משפחת אסעד, והנה משפחת זן, ומשפחת חיידר, וכל אותן משפחות שיעיות שהספדנו והקברנו כאילו נדחקו בפני, ואפילו אדון קאמל אל-אסעד חזר לטייבה בתמיכת בני משפחתו, בתמיכת החיזבאללה. כל אותם בני משפחות מאותתים לנו, אנחנו כאן, יכולנו לעות'מאנים ויכולנו לצרפתים ולבריטים. החיזבאללה, אינני יודע עוד כמה זמן יתקיים בלבנון, מן הסתם יתקיים, אבל מה שבטוח, ביום מן הימים כשהוא ייעלם, המשפחות האלה תיוותרנה. אז היו כמה הערות הקדמה שהן חשובות לקראת הדיון היותר נוקב לגבי השאלות שהציג אשר ושאני מציג, ואני רוצה לצאת מאותה נקודת טיעון ומוצא של אשר, שהמלחמה בלבנון לא שינתה ביסודו של דבר, לא שינתה מהותית את פני הדברים בלבנון, לא בא צריך לראות את ההתחלה של אותו פיצוץ, של אותו משבר שבו לבנון נתונה כעת, שלו היא נקלעה. נכון, היא חידדה, היא החריפה, היא חיזקה והחלישה את מי שהיא חיזקה ואת מי שהחלישה, אבל היא לא זו שהחלה את המהלך של אותם אירועים. אני רוצה להזכיר שהמשבר פורמלית פרץ כאשר השרים השיעים בממשלת לבנון התפטרו מן הממשלה במחאה על ההחלטה להקים בית דין בינלאומי
לשפוט את הנאשמים ברצח החרירי שעדיין לא נמצאו, אבל בדמשק יש מי שחושש שימצאו ושבית דין בינלאומי יחייב את סוריה להביאם בפניו ויביך אותה ויכניס אותה לסבך חדש של צרות. כמו שאנחנו יודעים, כל פרשייה זו של בית דין בינלאומי ורצח חרירי והשלכותיו החלו הרבה לפני המלחמה בלבנון, ובסופו של דבר אינם קשורים למלחמה ונעים בהיגיון שלהם. ואגב, אני לא אופתע אם תימצא כאן בעניין הזה פשרה, כי אני לא בטוח שהחיזבאללה הוא נורא נגד בית דין בינלאומי, ואם יש דבר שמשותף לבוש ולחיזבאללה זה היעדר התלהבות מחזרתם של הסורים ללבנון, כי הרי אם יש מי שיכול לטפל בחיזבאללה ויש לו תעודות מוכחות על הצלחה מוכחת בעבר, זה הסורים, ובוודאי לחיזבאללה שבשמיני במרץ 2005 גייס כמיליון תומכים להפגין למען סוריה, אם יש דבר שחיזבאללה לא היה רוצה זה צמצום מרחב התמרון שלו בתוך המדינה הלבנונית, בתוך המרחב הלבנוני, שנתאפשר מרגע שהסורים יצאו מן המדינה. בעקבות התפטרותם של השרים השיעים פרץ משבר בלבנון, וצריך את המשבר הזה לשים באיזשהו קונטקסט היסטורי. המשבר הוא כרגע סביב התביעה המאוד מצומצמת ומאוד מתונה של נסראללה ושל מישל אאון לשנות במעט את הרכב הממשלה הלבנונית באופן שייתן לכוחות האלה, לאו דווקא רק חיזבאללה, יכולת וטו על כל החלטה שתתקבל בעתיד. לכאורה, יש כאן בעצם התבצרות של שני הצדדים, כל אחד מאחורי עמדותיו. כי הרי כל אחד מבין שהעניין לא ייגמר בכך, וכל אחד מבין שמה שעומד על הפרק זה האם להפוך את חיזבאללה לגורם שיש לו גם זכות וטו, וגורם שהוא ממליך מלכים ובעל יכולת השפעה על הפוליטיקה הלבנונית באופן שלא היה בעבר ובאופן שהוא חסר תקדים. ואם אנחנו נותנים את הזכות הזאת, את זכות הבחורה הזאת לחיזבאללה, הרי זה משום עיבוד עצמי לדעת של חרירי ושותפה ושל אותם שותפים ארונים וגם של הדרוזים, ולכן מה שעומד כאן על הפרק הוא יותר מאשר אותו סכסוך נקודתי מקומי כזה או אחר, ולכאורה מכאן ואילך פתוחה הדרך לעימות חזיתי, עימות עד חורמה, והצהרות של שני הצדדים מעידות שאכן לכך לכאורה פניהם. אז ראשית כל לגבי מהותו של האימוץ הזה, כשאנחנו באמת מסתכלים על 1,000 שנים של היסטוריה לבנונית, ציינתי כבר, ההיסטוריה של המרחב הזה רצופה מלחמות אזרחים, שכל כולן החלו עם נקודת המוצא או היסוד, או אם היה מי שצריך לפרש את האירועים שקדמו להם, היה אומר בוודאי ערב פרוץ המלחמה, אין זה הגיוני שהמלחמה תפרוץ, היא מנוגדת לכל היגיון פוליטי, השחקנים השונים אינם מעוניינים במלחמה שכזאת. 1,000 שנים של היסטוריה מלמדים שבכל מלחמה ועימות, וזאת גם עובדה, המלחמות האלה מסתיימות בסופו של דבר כשכולם מפסידים ושאין אף אחד שמנצח בהם, ובסופו של דבר מסתכלים אחורה ובשביל מה זה היה טוב, אבל בלבנון כמו בלבנון כולם יודעים את הכלל הזה, ובכל זאת המלחמות פורצות כאילו בינן לבין עצמן. כשאנחנו מסתכלים על ההיסטוריה באמת של המרחב הלבנוני, אנחנו רואים שלאורך מאות השנים הראשונות לקיומו המאבק בו היה בעיקרו של דבר מאבק בתוך העדה הדרוזית בגרוזית הר הלבנון, שהוא הגרעין הקשה של המדינה הלבנונית לימים לבוא, בין סיעות יריבות שנאבקו ביניהן על שליטה והשפעה. אגב, אותן סיעות שנמצאות גם היום בתוך העדה הדרוזית פועלות, וגם היום מנהלות ביניהן קרב איתנים, היזבקים,
הגורם המובהק שמייצג אותם היום זאת משפחת ארסלן, ומצד שני מיודענו וידידינו ווליד ג'ומבלט בשם משפחת ג'ומבלט. המאבק הזה פחות או יותר בא לקראת סיום במהלך המאה ה-18, ואז אנחנו מדברים על פחות או יותר 200 שנה שבהן האימות במרחב הלבנוני ובגרעין שלו הר הלבנון הוא מאבק מרוני דרוזי, סביב אותה שאלה של מי מנהל, מי שולט, כיצד נחלקים המשאבים בין שני עדות. אגב, הדרוזים מבחינה מספרית היו רק 15% מתושבי ההר, המרונים 70%, ובכל זאת עובדה, עם כל הכבוד לדמוגרפיה, שהדרוזים לא רק שנתנו פייט, אלא גם בסופו של דבר יצאו מנצחים ממלחמת האזרחים שהתנהלה בהר במאה ה-19 בין השנים 1840-1860. למאבק הזה בין מרונים לדרוזים הגיע רגע אחרה ב-1920, כשהצרפתים הקימו את המדינה הלבנונית ביסודו של דבר כמדינה בדומיננטיות מרונית, ובעצם הדרוזים הפכו להיות גורם שולי במשחק הלבנוני. אבל סיומו של אימות וסיומו של מאבק אחד מסמל את פתיחתו של המאבק האחר, והמאבק שלבנון נידון עלו משנת 1920 ובעצם עד פרוץ המלחמה היה מאבק אחר, מאבק סוני מרוני על שליטה, דומיננטיות, השפעה, אוריינטציה, בחורה. המאבק הזה במידה כזו או אחרת הסתיים בשנת 1989 במסגרתו של הסכם טייף, שבו נעשתה חלוקה קצת שונה, קצת אחרת, קצת יותר הוגנת של משאבים. החלום המרוני על מדינה מערבית, פרו-מערבית עם אוריינטציה מערבית בנומיננטיות מרונית, החלום הזה נמוג, ובמידה רבה המרונים ויתרו ויתורים היסטוריים לסונים. אבל מיד כאן התחיל מאבק אחר, משום שביסודו של דבר את הסכם טייף צריך להבין כנובע מתוך התובנה שאליה הגיעו מנהיגי הסונים והמרונים, שאנחנו נלחמים בינינו ונהנה השלישי כאן בא מן הצד ומאיים לקחת את כל השלל כולו, והכוונה היא כמובן לעדה השיעית שפרצה לפתע פתאום, הפכה בכוח תהליכים דמוגרפיים לעדה הגדולה המובילה בלבנון, ובכוח תהליכים אחרים בזכות החיזבאללה וגם אמל הפכה להיות לעדה חזקה ביותר מבין העדות בלבנון. ואת התהליך הזה, את המהלך הזה של השתלטות אפשרית שיעית על לבנון, ניסו המרונים והסונים ובמידה כזו או אחרת גם הדרוזים לבלום על ידי הסכם טייף שהחזיר למדינה את היציבות והחזיר למדינה את השקט, הפסיק את הקרבות, אבל החזיר אותה גם לדומיננטיות מרונית, סונית, דרוזית, כשלשים משאירים כרגיל את השיירים. וכך בפרלמנט הלבנוני שבו יש 128 חברים, השיעים אינם מיוצגים כדי כוחם 30% או 35% או 40%, אלא יש להם רק כ-15% מן הנציגים. וזה אולי חלק מהסיפור שלו אנחנו עדים. רק לפני כמה ימים פורסם בלבנון מחקר דמוגרפי מאוד מאלף של 100 שנים של דמוגרפיה בלבנון, שדווקא יש בו בשורות טובות מהבחינה הזאת שהוא די מצמצם את היקפם של השיעים ביחס למה שסברנו בלבנון. הוא מדבר על כך שהנוצרים מהווים כ-35% מהאוכלוסייה, המוסלמים 65% מהאוכלוסייה, והוא מעמיד את הסונים ואת השיעים במעמד שווה של 29.5% כל אחת מהם. אבל מי שקורא את הנתונים מעבר כותרת, רואה למשל שאם אתה בודק את האוכלוסייה של לבנון, אותם לבנונים שהם מעל גיל 61, אתה מוצא שלבנונים מעל גיל 61, הנוצרים מהווים בהם רוב של 55% לעומת 45% מוסלמים, משקף בדיוק את המצב של לבנון התחילה בו ב-1920. אבל אם אתה בודק את המספר של הלבנונים שהם מתחת לגיל 20, אתה מוצא שהנוצרים אינם 55% כמו בין קבוצת הגילאים שמ-60 ומעלה, הם רק 23%. ו-77% מהאוכלוסייה הם מוסלמים, ובתוכם השיעים כבר זוכים אפילו ליתרון מאוד ברור על
המרונים, על הסונים. זאת אומרת, אנחנו רואים לאן הדמוגרפיה הולכת, לאן הדמוגרפיה פועלת. למרונים, לסונים, לדרוזים אין שום עניין במלחמת אזרחים, ומבחינתם הסטטוס קוו הוא מצוין. העיניים צריכות להיות מופנות אל השיעים. וכאן מילה על חיזבאללה, ונסראללה עשה הרבה טעויות, ואני רחוק להיות מעריץ נלהב שלו, אבל נדמה לי שהוא קרא נכון את התמונה וגיבש אסטרטגיה שעיקרה הדמוגרפיה והתהליכים ההיסטוריים פועלים לטובתנו, ולחיזבאללה כארגון צריכים להיות שני יעדים מרכזיים שאסור לנו לסטות מהם. אחד זה השתלטות על העדה השיעית בלבנון, כאשר הוא נבחר להיות מזכיר כללי של החיזבאללה ב-92, אמל הייתה הגורם הדומיננטי בקרב השיעים בלבנון. ולא צריך לומר, וגם ציינו את זה בכנס שנערך כאן במהלך ימי המלחמה, החיזבאללה היום בצורה מאוד ברורה ואפילו מוחלטת הפך להיות גורם הכוח המוביל בתוך העדה השיעית, לא בזכות המלחמה בישראל, כמו בזכות מערך שירותי החינוך, הרווחה, הבריאות, שהארגון הזה מעניק לתומכיו, וכמו שבשנות ה-80 השיעי הצעיר היה אומר, אני מצטרף לחיזבאללה כי אני רוצה להיות כמו הלוחמים שלו, עטורי סרט על המצח ועם נשק ביד, היום השיעי הצעיר אומר, אני רוצה להצטרף לחיזבאללה כי סיימתי לימודי עורך דין, ועכשיו הוא יסדר לי דרך הנטוורקינג שלו עבודה בבנק שהחיזבאללה מחזיק בידיו, או בסוכנויות הביטוח, או יקדם אותי בדרך כזו או אחרת. זה המשמעות היום של החיזבאללה, ומכאן באה התמיכה הגדולה בו, שמכל אינדיקציה שיש בידינו, אם אתם מסתכלים על ראשית שנות ה-90, משאלים שיש להם חשיבות, ובלבנון יש להם גם תוקף, השיעור של תמיכה בחיזבאללה היה כ-30%, היום בנסראללה תומכים על פי הסקרים 70%, זה זמני, זה יכול לחלוף, אבל זה מבטא את התמיכה הנחרצת של השיעים בחיזבאללה. זה המטרה הראשונה, ובמידה רבה נסראללה מסתכל לאחור, אומר, השגנו את הדבר הזה. המטרה השנייה זה באמת הקרב הלבנון, שאותו הוא כבר התחיל לנהל זה מכבר, אבל שני דברים כאן נסראללה החליט כהחלטה אסטרטגית. אחד, אלה הם המטרות המרכזיות, ולכן לא מסתפחים בשום דבר אחר. ואני לא נלאה מלהחזור על אותם נתונים, ואני אחזור עליהם. בין השנים 96 עד שנת 2000, חיזבאללה ביצע נגדנו ברצועת הביטחון בדרום לבנון 4,963 פעולות טרור, איבה, תקיפה. המספר הזה, 4,963, ירד בין השנים 2000 עד 2006, כולל התקרית של חטיפת החיילים ב-12 ביולי, מ-4,963 ל-22. וזה מעיד בראייתי שעם כל הכבוד לישראל, זה לא הדבר המרכזי שעמד בפני החיזבאללה. ובשביל להתמקד במאבק על הבית ועל השתלטות על הבית, נסראללה היה מוכן לשלם מחירים, וגם עכשיו הוא משלם מחירים. תראו איך הוא מתנהג כילד טוב בכל מה שקשור לגבול עם ישראל ולהסדרים שאליהם הגיעו לבנון, הקהילה הבינלאומית. לעת עתה, אני אומר, הכל הוא לעת עתה והכל הוא מותנה, אבל בסופו של דבר סדר עדיפויות שלו ברור. ההחלטה האסטרטגית השנייה הייתה לא לרדת לרחוב, לא להגיע למלחמת אזרחים. לאורך כל אותם שנים שהיו הזדמנויות כאלה ואחרים, החיזבאללה התנגד להסכם טייף, אבל קיבל את הסכם טייף, נכנס למערכת הפוליטית הלבנונית והפך לחבר בו, ולאורך שורה ארוכה של אירועים בשנים האחרונות, בכל פעם שהיה נדמה או שאפשר היה שהוא יצית את אש האלימות, הוא נמנע מכך. מתוך הערכתו, להבנתי, שמלחמת אזרחים, אתה יודע איך אתה נכנס ואתה לא יודע איך אתה יוצא, ויש כאן מרכיבים פנימיים ואזוריים, ואולי השיעים אינם חזקים דיים. זה היה האינטרס המוביל של נסראללה, ובפיקחות רבה הוא באמת הצליח לבנות את עצמו, לבנות את הארגון שלו, ואנחנו מגיעים אל הנקודה הנוכחית שבה אנחנו נמצאים. אני לא רואה שום סיבה לנסראללה לסטות ברגע זה מתוך אסטרטגיה ארוכת טווח שהוא מוביל כבר 15 שנים מאז נבחר להיות למזכיר הכללי של החיזבאללה.
אני לא רואה אותו מעוניין במלחמת אזרחים, הוא היה יכול להציט אותה כבר לפני כן. אינני חושב שהאווירה בלבנון היא אווירה של מלחמת אזרחים, בוודאי ברמת הרחוב. ולכן אני מניח שימצאו פשרה לבנונית טיפוסית שמשמעותה כל אחד בסופו של דבר יוצא מרוצה, אבל סניורה מרוויח את מה שמרוויח, אבל בוודאי נסראללה מתחזק, ומי שקיבל לדינמיקה בסוף מלחמת לבנון שתביא לפירוקו מנשקו, ימצא אותו בסופו של דבר בעמדת כוח מחוזקת. הוא את שלו הוכיח שהוא חלק מהמערכת הלבנונית, והוא מחזיק בידו מפתח ליציבותה, ונא לו להתעסק איתו. זה סביר יותר להניח שיקרה. גם הפרטנרים האחרים, סניורה הוא בסופו של דבר רואה חשבון, והוא מסכם את הנזקים הקטסטרופליים שמלחמת לבנון גרמה למדינה הזאת, אובדן של 11% בתל"ג, במקום 6% צמיחה, מינוס 6, נסיגה של התל"ג, נזקים של 4 מיליארד דולר, שעד עתה לבנון לא מתאוששת מהם. אף אחד בלבנון איננו רוצה מלחמת אזרחים. ולכן, אני חושב שהמערכת הלבנונית עומדת על סף של פרשת דרכים, הנפצים ישנם, יעשה מאמץ על ידי הצדדים להימנע ממלחמת אזרחים, אבל שוב, ההיגיון והרציונל הם דבר אחד, וההתנהלות של השחקנים בלבנון הם דבר אחר, ואנחנו כבר ראינו מלחמות רבות שפורצות גם כשאף אחד לא מעוניין בהם. אבל גם אם בקיץ לא תפרוץ מלחמה כפי שהחזאים חוזים, השאלה היא עדיין לפנינו, כיצד יכלכלו השיעים את צעדיהם, בני העדה בכלל והחיזבאללה בפרט, את צעדיהם למול המערכת הלבנונית, ומתי יחליטו שיגיע הרגע לדרוש את שלהם, והאם חיזבאללה יצליח להמשיך ולהחזיק איתן את העדה השיעית בשליטתו. זה כאמור דבר שהוא לא מובן מאליו. אם יש סיכוי ללבנון כפי שאנחנו רוצים לראות אותה, אחד הסיכויים זה באמת את חיזבאללה בתוך העדה השיעית להחליש. תודה. תודה רבה אייל עבור הסקירה והניתוח המעמיקים האלה. הדובר הבא, ידוע לכולנו, אהוד יערי. הזכרתי בדברי הפתיחה שלי את החלשות המערכת המדינתית הערבית. התוצאה היא התחזקות הגורמים הלא מדינתיים, ובתוכם מה שקרוי דוקטרינת ההתנגדות, דוקטרינת המוקאומה. ועל זה ידבר אהוד, בבקשה. תודה אשר, ערב טוב. כדי לעשות את זה אולי מעניין, קיבלתי את אישורו של אייל, אני חולק עליו. אני לא אשקיע השנה את כספי הפנסיה בבורסה של ביירות. ולא מפני שאני חושב שיש שם מלחמת אזרחים בדרך, אלא מפני שאני חושב שיקרו כמה דברים וקורים כמה דברים למדינה הזאת שאני אזכיר בקצרה בהמשך. אני, לבנון אצלי עניין סנטימנטלי, והיו לי שני שיעורים בולטים בלבנון. אחד בשנות ה-70, כשהחמור של סבא שלי ממטולה ברחה ללבנון, שאני כילד הייתי מסתכל דרך הערפילים בג'דיידה, מה שקוראים היום מרג'יון, ואלוף פיקוד הצפון דאז סירב לבצע פשיטה כדי להשיב את החמור לרפת, וסבא שלי הלך לבדו עם המקל לזיינב בכופר קילה, והלך והביא את החמור. וזה היה השיעור, זה לבנון של אש"ף השנים ההם, שנות ה-70. השיעור השני היה בזמן מלחמת לבנון, כשהפלנגות ביצעו אחד המעשים המכוערים שלהם בערי השוף נגד הדרוזים. ואני באותו ערב ראיתי את בשיר ג'מאייל, עליו השלום, ואמרתי לו, כיצד זה? אתם מקלקלים את כל התבשיל. ובשיר הסתכל עליו ואמר, פה זה לא דנמרק ולא נורווגיה. ואם אני לא טועה, אחר כך תום פרידמן ישתמש בציטטה הזאת של הדברים שהוא אמר. אני בא מתעשיית הטלוויזיה ואני רוצה להציע שלוש תמונות. התמונה הראשונה, מנהיג איראן, עלי חמינאי, המנהיג.
עומד במסגד של טהרן ביום שישי לפני האחרון של הרמדאן, מדבר ערבית בדרשת יום שישי, ועל הדוכן לצידו הקלשניקוב. איזה הצהרה. מה הוא אמר, אתם מבינים לבד. התמונה השנייה, בשאר אסד, אחרי המלחמה באוניברסיטת דמשק, בנאום פומבי, לפני קהל גדול שם באודיטוריום, אומר, אנחנו רוצים שלום. זה אופציה עדיפה, פחות או יותר במילים האלה, אבל יש אלטרנטיבה. זה לא אופציה יחידה. מה האלטרנטיבה? מוקאוומה, התנגדות. ובבת אחת, במשפטים האלה, קובר קבורת חמור פומבית, אפרופו החמור של סבא, את הדוקטרינה שהנחתה את אביו הגדול כל שנותיו, שכדי ללכת לאימות עם ישראל צריך strategic parity, צריך איזשהו מאזן אסטרטגי. ואני אומר לכם, אני הייתי הלום באותו רגע ששמעתי את זה, בדרך שהוא עשה את זה. כי זה היה ההתנערות של הבן הזה ממה שאבא הקפיד עליו כל חייו. והתמונה השלישית, הרמטכ"ל של צבא לבנון, המפקד של צבא לבנון, גנרל מישל סלימן, מרוני טוב, באוהל באיבל סאקי, לא הרחק קצת צפונה ממטולה, עומד שם, מדבר בפני חייליו שנשלחו דרומה עם הפריסה של צבא לבנון בדרום, ומה אומר להם מישל סלימן? וזה בטלוויזיה. הוא אומר להם, תלמדו מחיזבאללה, מהמוקאוומה, ואם תמצאו את עצמכם בקלש עם ישראל, תבקשו מהם סיוע. זה מפקד צבא לבנון המרוני, שנשלח לדאוג שתתבצע החלטת מועצת הביטחון 1701 כדרכה. ולא הייתי צריך להוסיף תמונה, הייתי אומר שיש גם תמונה אחת שלא ראינו, והיא לא פחות חשובה, יום ירושלים, יום השישי האחרון של הרמדאן, בכל שנה כמצוות חומייני, מצעדים גדולים והפגנות גדולות, ובביירות החבר'ה של חיזבאללה עם החבלים באוויר, עם האומגות כמו שעשינו בתנועה, והפעם לא מצעד ולא נסראללה. ולא ראיתי אותו בהופעה פומבית אחת, למעט אחת, מאז המלחמה. וגם התמונה החסרה הזאת, של נסראללה עם לוחמיו בלב ביירות, התמונה החסרה הזאת גם היא תמונה. לעניות דעתי, הקרב על ביירות עכשיו הוא שלב ב' של המלחמה. הוא לא מנותק מהמלחמה. החלק הראשון של המלחמה היה השאלה של הדרום ולהוותנו הגליל וחיפה. אבל השאלה של הדרום. והשלב השני היא השאלה מה קורה בביירות. האם חיזבאללה ימצא את עצמו כתוצאה מן המלחמה, כתנועה שהיא מבודדת למחצה בפסיפס הפוליטי הלבנוני המורכב שאייל היטיב לתאר, או שחיזבאללה יהיה מושח המלכים, מכתיר המלכים בביירות. לפי הבנתי, הדבר הזה ייגמר, לא זה הנושא שלי, הדבר הזה ייגמר, או בכך שתיווצר נוסחה חדשה שמשנה את מיקומו של חיזבאללה בתוך המערכת הזאת, או שאנחנו נגיע, ואני אזכיר את זה בעוד משפט אחר כך, אנחנו נגיע ללבנון שהיא דה-פקטו מחולקת. אני טוען, ואני חושב שאני מתבסס על עובדות, בכל אופן העובדות המוכרות לי, שכבר עכשיו לבנון איננה מתפקדת כמדינה. ברגע שחיזבאללה, ועוד אומר משהו על ידידנו מישל און, ברגע שחיזבאללה ושותפיו הודיעו שהממשלה הזאת היא בלתי חוקית, היא ממשלה שמשתלטת באיזה קנוניה על השלטון, מאותו רגע במנגנון, וזה יגיע גם לצבא. כל פקיד, כל מנהל מחלקה, תלוי באיזה אזור הוא נמצא, לאיזה עדה הוא שייך, למי נאמנותו, מי סידר לו את הג'וב,
כל אחד מחליט האם הוא נשמע או לא. בתהליך הזה עלול ללכת ולהעמיק. והקרב הזה על בירות, אי אפשר לנתק אותו מעוד שתי מלחמות שמתנהלות, שהן חצי מלחמות אזרחים, חצי משהו אחר. זו המלחמה שכאן אצלנו, שמרכזה כעת, מוקדה כעת בעזה, וזו המלחמה האחרת, הקשה יותר, שמתנהלת בעיראק. יש איזה חוט מחבר בין המלחמות האלה. הדבר הדרמטי בעיניי שקורה בלבנון הוא הברית שבין און ונסראללה. מי זה מישל און? אנחנו מכירים אותו. אני לא הישראלי היחיד שעלה לרגל כמה וכמה וכמה פעמים למקום גלותו בלאות מזון שם, מחוץ לפריז. גם אנשים רשמיים, חשובים, ישראלים, הלכו לבקר אותו, נפגשו אותו. מי היה לנו קרוב לעמדותינו בלבנון מאשר מישל און? דרך אגב, בימי המלחמה הוא היה מפקד מרחב בירות, הוא היה בתיאומים עם צה"ל. הבחירה שלו, שאין עליה ערעור אמיתי מצד אנשיו, אתה לא שומע במחנה המרוני מאנשים שהיית מצפה שיגידו לו: סליחה מישל, לאיפה אתה הולך? אתה לא שומע ערעור. כשאני שואל ידידים בלבנון שנמצאים במה שהוא קורא הזרם הפטריוטי החופשי שלו, תגידו, אנשים משכילים, נאורים, אפילו ידידי ישראל אפשר לקרוא להם, ואתה אומר, מה אתם עושים? הם איתו. נוצרה פה בפעם הראשונה איזה ברית שהיא יותר מוצקה מאשר התכסיס הטקטי שאפשר היה לייחס לה בעת שאון עשה את ההסכם הפוליטי עם נסראללה הרבה לפני המלחמה, והיא בינתיים עומדת. והרבה מאוד מרונים רואים בשותפות הזאת את המהלך הנכון. בהסבר שלהם, בתמצית, מה שהם מסבירים לי, החברים שלי, הם מסבירים שזה הדרך היחידה למנוע מלחמת אזרחים. אבל בעיניי יש בזה יותר מזה. זאת אומרת, המצעד הזה על בירות שעומד להתחדש, הוא עומד להתחדש. המצעד הזה על בירות, שהוא בעיניי כמו המצעד של מוסוליני על רומא, שם הפשיסטים, פה הפשיזם האסלאמי, אני אף פעם לא חששתי להגיד את האמת, הוא יכול להתנהל רק מפני שיש לו גיבוי מרוני. וזה לא משנה שסמיר ג'עג'ה וסולנג' ואחרים יש להם דעה אחרת. ברגע שאון ומשפחת פרנג'יה בזרארטה עומדים מאחורי זה, זה יכול ללכת. והם מסמנים את קצה החבל, דרך אגב, בעיניי, שיש לנסראללה. עוד הערה אחת, המתח הסוני, הקרב בבירות הוא קרב בין קואליציה סוני-דרוזית, ובוודאי שיש ארסלן הוא דרוזי אחר, ויש בין הסונים שהולכים חיזבאללה, הוא קרב כרגע בין שני מחנות שהם לא לגמרי הומוגניים, אבל סוני-דרוזי בממשל, עם הצרפתים, האמריקאים, מקווה שגם אנחנו מאחור, מול איזה קואליציה שיעית נוצרית, שעל פניו יש לה סיכוי לא רע. והמתח שאנחנו רואים בין הסונים והשיעים בלבנון היום, מתח עצום. לא היה כמוהו בכל השנים שאני זוכר שאני מסקר את לבנון, הוא במידה רבה בבואה של אותו מתח שהבעיר זרקאווי בגאוניות המרושעת שלו בעיראק, בכך שהלך באופן שיטתי לתקוף את השיעים כדי לאלץ אותם ולדחוף אותם לתגובה, ואני לא מדבר כרגע על עיראק. אשר ידידי הזכיר קודם את ההיחלשות של הערביות. ההיחלשות של הערביות, שיש לה פנים רבות ואין לי כרגע את השהות להיכנס לעניין הזה, היא הבסיס המשותף
של הדברים שאנחנו רואים בכל המקומות. וכתוצאה מההיחלשות של הערביות, מה שאשר קורא the decline of the Arabs, יש ירידה והיחלשות, לדעתי, לטעמי, בקצב מואץ של המדינה הערבית המודרנית. כולן יחד וכל אחת מהן בנפרד. החלשות המדינה הערבית המודרנית והתפיסה של המדינה הערבית, זו אלה שקמו במאה שעברה, לא היו קודם. ההחלשות, למעט מצרים, ההחלשות של המדינה הערבית המודרנית היא גם אבן פינה בדוקטרינה הזאת של המוקאומה שאני רוצה להציג בקצרה כאן. ולהזכיר, ההחלשות הערבית הזאת, ואני חושב שדיברתי בפורום הזה או פורום מקביל עליה בעבר, ההחלשות הערבית של הערביות, של הערביזם, לא רק של הפן-ערביזם. ההחלשות הזאת גם קשורה בדרכים מורכבות, בהחלטה הערבית של המדינות הערביות באמצע שנות ה-70 לפרוש מן מלחמה פעילה עם מדינת ישראל. הערבים פרשו מהמלחמה, יצאו, הם על היציע, אני לא אכנס לזה היום. והם מקפידים על הדבר הזה כבר יותר מ-30 שנה, בעקביות ובשיטתיות שאיננה מאפיינת בדרך כלל את הפוליטיקה המזרח-תיכונית. מה שעומד ביסוד דוקטרינת המוקאומה, מה זה מוקאומה? מתרגמים את זה לעברית התנגדות, תרגום שגוי. יש לי ויכוח סוער עם המתרגמים בערוץ 2, שכל פעם שמישהו אומר מוקאומה הם מתרגמים התנגדות. זה הדוקטרינה של לוחמה מתמשכת, של ג'יהאד תמידי. הוא לא חייב להיות רצוף, אבל הוא תמידי. זו הדוקטרינה של ה-persistent combat, ongoing warfare. והיא מבוססת על זה שבחוגים כאלה ואחרים בעולם הערבי, שיעים כסונים, שהם בהתלחמות ביניהם, אבל חלקים מתוכם אימצו את הדוקטרינה הזאת, כל אחד באיזה וריאנט שלו, סבורים שבפעם הראשונה, אחרי הניצחון הפורטוגזי על הצי הממלוקי, מי זוכר מתי? לא הספקתי לבדוק. הניצחון של הצי הפורטוגזי על הצי הממלוקי בים האדום, או מי שרוצה, כמו ריצ'רד הס, במאמר מפורסם שהוא כתב, לומר מאז פלישת נפוליאון למצרים, יש איזו תחושה בחוגים האלה שהם מצאו את מפתח הקסמים לעליונות הטכנולוגית המוחלטת של הכוחות המערביים בישראל בתוכם. ומה הוא מפתח הקסמים? מפתח הקסמים הוא רק to deny victory, למנוע מהצד העדיף, החזק, בין זה האמריקאים, בין זה צה"ל, בין זה הצרפתים, בין זה נאטו באפגניסטן, או כוח של האום בסומלי, מי שלא תרצו, למנוע מהצד הזה לממש ניצחון, להשיג ניצחון. ויש תחושה עמוקה, שלפעמים נדמת לי, נראית לי מהולה באיזשהו רוטב של פנטזיה, שהנה נמצא למוסלמים, לערבים, המפתח הקסמים הזה שאומר להם כיצד אפשר בכל זאת להתמודד. מה הדברים, כדי לא לאבד זמן, מה המרכיבים המרכזיים, לא כולם, שאני רואה בדוקטרינה הזאת של המוקאומה, שחיזבאללה הוא מייצג מובהק אבל לא יחיד שלה. חמאס, ארגוני הטרור הסונים בעיראק למיניהם, לא רק אל-קאידה, בוודאי אל-קאידה ואחרים, כולם שותפים להנחות היסוד האלה, כל אחד אני אומר, על פי דרכו. הדוקטרינה הזאת אומרת, אחד, הצד המוסלמי, הצד הערבי, איננו חותר לניצחון ואיננו חותר להשיג הכרעה. איך אתה נלחם אם אתה צהל או אמריקאי וכו'? איך אתה נלחם באויב שלא רוצה לנצח? לא רוצה כי הוא יודע שהוא לא יכול, הוא לא מנסה. הוא לא מחפש בכלל הכרעה. להפך, הוא מחפש להתמיד במצב של חוסר הכרעה. וגם אם מתוך נחיתות.
אני לא יודע שהיה, מדבר בתור ישראלים, שהיה לנו עניין עם אויב כזה, ובעניין הזה יש דמיון מלא בין חמאס, ואני לא אכנס לוויכוח פה, אני מוסיף בקלות, גם ערפאת, וחיזבאללה ואחרים. הדבר השני, לא נלחמים על שטח. המטרה איננה לא לכבוש שטח ולא להגן על שטח. אני מזכיר לכם מה אמר נסראללה, רק כדוגמה, אין לי זמן להיכנס לדוגמאות, רק מה אמר נסראללה במלחמה, הוא אמר, אני לא נלחם על קילומטרים, אני נלחם על דם. ואותו דבר ידידינו הפלסטינים, ואותו דבר בעיראק. לא נלחמים על שטח. הקריטריון למלחימה הוא אחר. הדבר השלישי, אין בהילות, על בחופזה. לא צריך למהר. במקרה של ישראל, דרך אגב, לא צריך למהר גם במקרה של אפגניסטן או עיראק. יש ליטרטורה שלמה על זה. אבל במקרה שלנו, אז יש לכם את כל הציטטות שמכירים ודאי כולכם, על מי קורא העכביש של נסראללה על מדינת ישראל, ועד האמירה שישראל היא עץ רקוב, רק תן לו זמן. קצת צריך להלום בו, אבל לא לגדוע אותו. הוא ייפול מעצמו. ויסין עם ה-25-30 שנה שלו, וכל ספרות המיסטיקה הזאת, שאתה רואה היום ברחובות ביירות ובירושלים, על כניסת צבא המהדי וכל הדברים האלה שיהיו באחרית הימים, שהיא לא ממש אחרית הימים, אלא רק כמה עשרות שנים מן היום. זאת אומרת, יש זמן להפוך את הזמן, את השעון, ליתרון של הצד המוסלמי. אמרתי קודם את הנאום של אסד, לא לחתור לאיזון כוחות, למור, אתה לא צריך strategic balance, איזה מאזן כוחות אסטרטגי, סביר. אתה לא צריך parity, איזה שוויון אסטרטגי, כמו שאמר אסד האבא. להפך, אתה פותח בלחימה ממצב של נחיתות גמורה, בלי לרמות את עצמך. ואתה אומר לעצמך, בין אם אתה חיזבאללה או חלד משעל, אתה אומר לעצמך מראש, אני נחות. אני לא יכול עליהם, כמו שיאמרו הילדים. אבל אני לא מוותר, אני נכנס לעימות בתוך הכרה בנחיתותי, ואני מתנהג כך. איך אני מתנהג? אני מחפש את נקודות התורפה. ואני מנסה למצוא את נקודות התורפה. אז חמאס מצא את הקסם הזה. וחיזבאללה קיבל משהו אחר. בסוגריים אני רק אומר. העדויות שאני מכיר, שהן בגלוי, על מצב רוחו של נסראללה בסוף המלחמה, ראה ספיר, ראה העיתון שהוא מממן אל אכבר, הוא היה מצב רוח קשה. אז אנחנו יודעים, אני חושב פחות או יותר, מה לא בסדר היה אצלנו, אבל במידה רבה אנחנו ייצאנו מפה את התחושה שהם עכשיו משווקים בדמות מה שאמר נסראללה, הניצחון האלוהי, כן, ניצחון מידי אללה, שכאילו היה במלחמה. המרכיב הנוסף של דוקטרינת ההתנגדות, אנחנו לא פטריוטים, זו הנקודה שאני חלוק עם אייל. אנחנו לא פטריוטים, לא פטריוטים לבנונים, ולא פטריוטים פלסטינים, ולא פטריוטים עיראקים. אנחנו נלחמים בשביל האומה, בשביל האומה האסלאמית. ולכן אני חושב, במקרה של חיזבאללה, כי עיסוקנו לבנון היום, אני חושב שאת נסראללה מעניינת לבנון במידה מוגבלת. ומטרתו איננה להשתלט על לבנון, כפי שאני אומר מיד. אנחנו נלחמים קרב אסלאמי, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להשתמש בסיסמאות פטריוטיות, כמו שהם עושים, כמו שחמאס עושה וכו', אבל בעיקרו של דבר הם הלאימו או הסלמו את התפיסות המוכרות לנו מימי וייטנאם ואלג'יריה של מלחמת השחרור העממית, והפכו אותם, יצקו בהם תכנים ופורמטים אסלאמיים.
שעל כן, מי צריך את המדינה? מה אומר חלד משעל לאבו מאזן? פומבי. לא מקשיב לטלפונים שלו, לצערי. הוא אומר לחלד משעל, אתה רוצה לפרק את הרשות הפלסטינית? יאללה. בבקשה. לי, חמאס, זה לא חשוב. מה אומר נסראללה לממשלת לבנון עכשיו? קודם כל הוא אומר, אתם ממשלה לא חוקית, אני לא צריך ממשלה. ב' הוא אומר להם עכשיו, האיום שלו כרגע, המיידי, זה ש-60 צירים יתפטרו מהפרלמנט הלבנוני כדי למנוע את האישרור של בית הדין וכו' וכל הדברים האלה, ובעצם יעקרו את הפרלמנט. טוב, מה יהיה במקום? אין לזה חשיבות בעיניו. חשיבות, כן, בהתנהלות, אבל חשיבות עקרונית, בסיסית? לא. הנכונות להפקיר את המדינה היא מטבע הדברים. מתי המדינה ראויה? אני מזכיר לכם את התמונה שנתתי על המפקד הצבא הלבנוני, מישל סלימן. מתי התמונה חשובה? אם ניתן להפוך את המדינה ומנגנוניה וצבאה לחיל עזר, אוקזיליירי, של ההתנגדות, של תנועת הג'יהאד המתמיד. זאת אומרת, אם אפשר להפוך את צבא לבנון למישהו שיספק שירותים לחיזבאללה, יעזור לו, יעבה אותו וכו', רעיון לא רע. והם חושבים עליו. אני רוצה לסיים ולומר ככה. אני חושב שכשאנחנו מדברים בקונטקסט הלבנוני, יש חשיבות עצומה לניסיון, שאני לא מבין למה הוא לא נעשה עוד בזמן המלחמה, הוא לא נעשה כדרוש, כדווי. למה אין השקעה של מאמץ יותר גדול להגיע למרונים, ויש לנו דרכים אליהם, ולאמריקאים בלי סוף, והצרפתים בטח, להגיע לנסות לנתק בין הדבקים האלה, און ונסראללה. אני מאמין, יכול להיות שאני משלה את עצמי, אני מאמין שמאמץ אמיתי אולי יכול להביא לשינוי בעניין הזה. הדבר הנוסף שאני רוצה לומר, בלי שהוזמנתי להגיד אותו, הוא שלדבר היום עם סוריה, ואני יודע שזה מאוד אופנתי, לדבר היום עם סוריה זה להגיד לאולמרט, קח את החרב, תערוף את ראשו של סניורה. לא פחות מזה. אז בסדר, שלום, לזכור, כך נדמה לי, את הדבר הזה. והדבר האחרון שאני אומר זה בעניין ההתנהגות שלנו. אני חושב שמשטר שביתת הנשק, שהחלטה 1701 חידשה לאורך גבול הצפון, הוא המודל היחיד שבא בחשבון עם הפלסטינים. לא הפסקת אש, משטר שביתת נשק, armistice regime, הוא המודל היחיד שבא בחשבון עם הפלסטינים, ובעקבות הסטטיסטיקה שאייל הביא על הפעילות של חיזבאללה, יכול להיות שכדאי לנו לשקול, שכדאי להתבונן בתשומת לב, ולא לקפוץ תכף לטלוויזיות, כשוועדת האום שעוסקת עכשיו בסימון חוות שבעה, תראה לנו את הממצאים שלה. כי כרגע נסראללה, היכולת שלו לפעול במורד הדרך, במידה רבה תלויה בגורל העניין הזה. תודה רבה. תודה רבה, אהוד. אהוד אמר שהוא לא הוזמן להגיד דבר מסוים, אז אכן, אהוד לא הוזמן כדי להגיד דבר מסוים. מתוך זה שאני מכיר אותו הרבה שנים ורואה אותו בטלוויזיה מדבר רק 2-3 דקות, הוא הוזמן רק כדי להגיד. ואני חושב שיצאנו נזכרים מכך. מה שלא דיברנו עליו עד עכשיו, לבנון ובעיותיה הפנימיות ומורכבותה הפנימית, לא העמדנו את הדברים בהקשרם האזורי והבינלאומי,
ואיתמר רבינוביץ', נשיא האוניברסיטה ושגריר ישראל בארצות הברית לשעבר, מומחה גדול לסוריה, אין כמוהו להעמיד את הדברים בהקשרם האזורי. בבקשה, איתמר. תודה, אשר. ערב טוב. אני, כשמדברים, מניסיוני, כשמדברים על לבנון בפומבי בארץ, צריך להיזהר, אתה אף פעם לא יודע איך הדברים יחזרו אליך. בספטמבר 83, בעקבות המלחמה בלבנון, הקרב על השוף בין הדרוזים למרונים, שהוא המשך למאבק שאייל תיאר קודם לכן, והדרוזים ניצחו את המרונים והשתלטו על השוף. הרציתי אז באירוע פומבי בתל אביב, שהיה לו גם כיסוי תקשורתי, ובפרק השאלות והתשובות מישהו שאל איך אני מסביר את הניצחון של הדרוזים על המרונים. אמרתי מה שאמרתי, כולל שהמרונים שהיו פעם אנשי ההר התרככו בינתיים, עברו העירה, הם אולי יותר טובים היום במסחר מאשר בלחימה. חודש לאחר מכן, באדיבותו של אורי לוברני שיושב כאן, הגעתי לג'וניה ומצאתי את עצמי במסעדה עם כמה ראשי מיליציות נוצריות. אחד מהם היה ג'ורג' אדואן, ראש המיליציה של התנזים, איש בעל שפה מבות, הופעה מאיימת. התיישבנו ואז הוא הסתכל עליי, חשף את השיניים שלו בחיוך מאיים ואומר לי, "Good for commerce, אה?" אז מכל מקום אני אומר את כל מה שאני רוצה לומר בלי חשש מהביקור הבא בג'וניה. ההקשר האזורי יש לו משמעות כפולה. קודם כל צריך לי לנתח את העמדות והמדיניות של השחקנים האזוריים והבינלאומיים השונים וכיצד הם משפיעים על התמונה הלבנונית, אבל חשוב גם לראות את לבנון כזירה שבה מתמקדים אינטרסים אזוריים ובינלאומיים והופכת לבבואה ולפעמים במה מוקטנת של המזרח התיכון כולו. היסטורית, ביירות ולבנון היו זירת משחק כזאת לפני מלחמת האזרחים. ביירות הייתה, קראו לה לפעמים הונג קונג של המזרח התיכון, הייתה מעין מקום חצי ניטרלי שבו היה, השחקנים האזוריים והבינלאומיים נתנו לדברים להתגלגל בצורה שונה מעט מאשר בארצותיהם שלהם. העיתונות הלבנונית הייתה בבואה של משחק הכוחות בין מדינות ערב, בין הזרמים האידיאולוגיים, ותמיד היה ידוע שעיתון כזה מייצג את מצרים, ועיתון כזה מייצג את סוריה, ועיתון כזה משקף את העמדה הסעודית, ועיתון כזה הוא קומוניסטי, ומי שרצה לקבל תמונה שלמה כמעט של קשת הדעות בעולם הערבי יכול היה לקרוא בצורה שיטתית העיתונות הלבנונית ולצייר לעצמו פנורמה של הדעות הדומיננטיות בעולם הערבי. היית מרכז כלכלי ובנקאי חשוב. הדברים האלה השתנו, חלק מהפעילות הזאת עבר לאמן וחלק חשוב יותר עבר למפרץ. היום אבו דאבי, דובאי, קטר, דוחה הם מרכזים כלכליים כמובן הרבה יותר חשובים, וגם מרכזים תקשורתיים הרבה יותר חשובים, אלג'זירה, טלוויזיות הלוויין האחרות, הן ממוקמות במפרץ ולא בביירות, וביירות איבדה מהמרכזיות הזאת שהייתה לה פעם, והיא ודאי לא הבבואה האזורית שהייתה לפני מלחמת האזרחים. כשפרצה מלחמת האזרחים ואייל קרא את הקטע שניתח את הנס הלבנוני, איך קיימו משטר קרוב ביותר לדמוקרטיה פרלמנטרית שהיה קיים באזור הזה במשך שנים רבות. התשובה הקצרה הייתה שהיכולת לקיים את החירות הזאת והמשטר שהתקרב למודל של דמוקרטיה פרלמנטרית נבע מהיכולת לקיים מאזן כוחות פנימי וחיצוני שתמכו ב מערכת הזאת, ובשנת 75, שנת פרוץ מלחמת האזרחים, המאזן הזה התמוטט, הוא התמוטט מבית, כאשר המשקל של הפלסטינים ושל
קבוצות מוסלמיות והשמאל הלבנוני העיק בצורה קשה מאוד על המערכת, והוא התמוטט מבחוץ בעיקר בגלל עלייתו של משטר חזק ותקיף, תוקפני בסוריה, תחת בשאר אל-אסד, שהלחץ שלו על המערכת הלבנונית היה הרבה יותר קשה מהלחץ, זאת אומרת, של אבדול נאסר בעשורים קודמים, פשוט מפני שדמשק וסוריה קרובות הרבה יותר, והמשקל של הלחצים האלה הביא לכך שהמערכת הלבנונית קרסה. מה שקרה כשהיא קרסה ופרצה מלחמת האזרחים, שבין השנים 75 ל-82-3, זאת הפכה לבמה אזורית שבה כוחות השונים התקדשו, אנחנו, ישראל, הפלסטינים, סוריה, ובסופו של דבר ההתקדשות הזאת הוליכה למשבר הגדול במלחמת 82, כשממשלת ישראל דאז בצורה מודעת חותרת בעצם להפוך את לבנון לזירה שבה היא תקעה את הפלסטינים, כיוון שנוצרה בלבנון בעצם מעין מדינה פלסטינית, מה שקראו על וואטן על בדיל, המולדת האולטרנטיבית, להשמיד את המדינה הזאת, לדחוף את המספר גדול מאוד של פלסטינים מבירות או מלבנון לסוריה או משם לירדן, לשנות את המאזן הדמוגרפי בירדן ולחולל תמורה אזורית, להקות את סוריה, להקות את הפלסטינים, לחולל שינוי אזורי. זאת המלחמה שהגה אריאל שרון ותוכנית שקנה במרכאות מנחם בגין, שכמו שאנחנו יודעים בסופו של דבר כשלה, ואז נגמרה תקופה. סוריה שברגע דומה היה שאיבדה את כל ההשקעה הלבנונית שלה התאוששה ומסדה מחדש את המעמד ההגמוני שהיה לה, היה לה בלבנון. בקיץ האחרון, דומה על הרגע קאט, שהתמונה הזאת חוזרת על עצמה, משום שהמלחמה שאנחנו יזמנו בלבנון בצורה לגיטימית, אני רוצה להדגיש, בתגובה על תוקפנות בינלאומית. לפעמים אנחנו בעצמנו טועים ואומרים, טוב, ישראל הגיבה על חטיפת החיילים. ישראל לא הגיבה ביולי על חטיפת החיילים. היא הגיבה על אקט של תוקפנות מעבר לגבול בינלאומי, שהוא סומן בעזרת האום והוכר על ידי האום, והיא הגיבה לא רק בהתקפה על סיור, אלא גם בהרשה מעבר לגבול על כמה וכמה יישובים ישראלים. גם אני אומר בסוגריים, כשאנחנו אומרים יישובים בעברית זה נשמע בסדר, אבל כשאילו הייתי נותן את ההרצאה הזאת באנגלית, והייתי אומר, מסם Israeli settlements, אז הקהל דובר אנגלית כבר לא היה יודע למה אני מתכוון. אבל בעברית עוד אפשר להגיד יישובים ישראלים. זה היה עד של תוכנות בינלאומית, ואני רוצה להדגיש שעצם ההחלטה להגיד בצורה מסיבית על התקיפה הזאת, בייחוד שהיא באה אחרי החטיפה של גלעד שליט, והתקפה עוד פעם מעבר לקו מסומן שישראל נסוגה ממנו, הייתה החלטה לגיטימית ומוצדקת. איך זה נעשה ומה שקרה אחר כך זו כמובן שאלה נפרדת. אני חושב שחלק מהבעיה שנוצרה עם צורת ההחלטה להגיב, באופן שבו ניהלנו את המלחמה, היה שממשלת ישראל לא הבינה מהרגע הראשון שהיא בעצם מייצרת כאן מלחמה באמצעות שליח, שזה לא רק ישראל יוצאת תגובה על התוקפנות של החיזבאללה, אלא שישראל לוחמת כאן נגד החיזבאללה, נגד סוריה ונגד איראן, בשליחות עצמה. כל אותם כוחות באזור שרואים סכנה קיומית לעצמם מההתעצמות האיראנית ומהיכולת של איראן לשלוח קרניים ולהתבסס בלב המזרח התיכון בלבנון, וארצות הברית שעומדת שוב פעם מאחורי זה. כלומר, כאן לחמנו עוד פעם מלחמה שהייתה לה משמעות אזורית ובינלאומית. התמיכה שקיבלנו כל הזמן מארצות הברית, חלק מהזמן מאירופה, ולפחות
בהתחלה מחלק גדול מאוד מן העולם הערבי ומחלק גדול מתוך הקהילה הלבנונית, נבע מההבנה שישראל כאן מלחמת לא רק את מלחמתה שלה, אלא את מלחמת כולם. ותחושת ההחמצה בסוף המלחמה שיקפה בין השאר את התחושה שלא סיפקנו את הסחורה, לא לעצמנו ולא כל אלה שתלו בנו את יעבם במלחמה הזאת. כלומר, היה כאן פוטנציאל באותם שבועות של לחימה לחולל שינוי באזור כולו שוב פעם באמצעות הזירה הלבנונית, והפעם הוא נבע לא מקונספציה שגויה כמו שהייתה ב-82, אלא מחוסר הצלחה לסיים את המלחמה בניצחון ברור ולהנחית מכה קשה יותר מזו שהנחתנו על חיזבאללה. כן, השלב הזה הסתיים. עכשיו, הזירה הלבנונית היא גם היום פחות חשובה כזירה או במה אזורית בשל עובדה אחרת, והיא שיש במה שהיא היום במה אזורית חשובה יותר, וזאת עיראק. זאת אומרת, גם בעיראק מתנהלת מלחמה שהיא לא רק מלחמה בין ארצות הברית והמשטר שהיא מנסה לכונן על מנת שהיא תוכל לעזוב נגד, נקרא לזה במחאות האחרים, אלא זאת מלחמה בעלת משמעויות אזוריות. ברור, בייחוד לאור מה שאמר לנו קודם אהודי ארי, מה תהיה המשמעות של תבוסה אמריקאית, מה יהיה ההד האזורי והבינלאומי לתבוסה אמריקאית, ואני חושב שגם די ברור מה יהיה אם ארצות הברית תצא בלי להשאיר אחריה איזשהו סדר בר קיימה בעיראק, תפרוץ שם את מלחמת אזרחים מלאה, בקנה מידה מלא, שתשאב לתוכה את הכוחות האזוריים. זאת מלחמה שיכולה לגרור לתוכה את איראן, את סוריה, את ירדן, את טורקיה, את המפרציות. זאת אומרת, יש שם פוטנציאל להפוך למשבר אזורי ובינלאומי בקנה מידה גדול יותר, כפי שהמשבר הלבנוני היה בסוף שנות ה-70 וראשית שנות ה-80, וזה כמובן מאפיל על המרכזיות של הזירה הלבנונית כבמה אזורית. עכשיו, אחרי שאמרתי את כל הדברים האלה, אני רוצה בקצרה לעבור ולנתח אחד-אחד את האינטרסים וההתנהגות של השחקנים החיצוניים, הבינלאומיים והאזוריים ביחס ללבנון. נתחיל בארצות הברית. נחזור לימים הראשונים של הנשיא בוש, ממשל בוש, שהסתכל על המזרח התיכון בשונה ממשל קלינטון. ממשל קלינטון בשנות ה-90 ניהל מדיניות שאמרה, אנחנו כדי לטפל בסכנה האמיתית במזרח התיכון, דהיינו איראן ועיראק, בראייה משותפת ממשלת ישראל, נתקדם בתהליך השלום, נייצב את יחסי ישראל לערב ונבנה גרעין מרכזי יציב ושלב באזור הליבה של המזרח התיכון, כדי שיחד נוכל לטפל בבעיות הקשות, באתגרים שמציבות איראן ועיראק. ממשל בוש נכנס עם ראייה הפוכה, אמר, נניח לאזור הישראלי ערבי שממשל קלינטון כשל בהסדרתו, ואמרו את זה ביותר משמש של שמחה לעד, אנחנו נבוא הפוך, אנחנו נטפל קודם כל באיראן ועיראק, ואחרי שנקה את המשטרים הרדיקליים באיראן ועיראק, ונייצב אותם ונביא דמוקרטיה קודם כל לעיראק, ואולי גם תהיה קוממות עממית שתפיל את משטר האייתולות באיראן, נייבא את הדמוקרטיה לאזור הליבה של המזרח התיכון, נפיל משטרי רשע כמו זה הסורי, ונביא דמוקרטיה לאזור, וכשיהיה באזור דמוקרטיה, הערבים והישראלים יעשו שלום. וזאת תפיסה אידיאולוגית, אני לא בטוח שאנשים כמו בוש וצ'ייני ורמספלד הסתכלו על זה אידיאולוגית, יותר אולי הסתכלו על זה גיאופוליטית ופוליטית, אבל האנשים בפנטגון, במקומות אחרים שבאו מהמחנה הנאו-שמרני, הלבישו על האינסטינקט הבסיסי הזה, גישה אידיאולוגית שאמרה, זאת מדיניות חוץ של ממשל, שהוא לא רק מחפש אינטרסים, אלא יש לו גם שליחות בעולם, להילחם בטרור ולהביא את הדמוקרטיה, ואנחנו בצורה כזאת נייבא את הדמוקרטיה. בשביל הממשל הזה, רצח חרירי היה הזדמנות לנסות לקעקע גם את משטר אסד וגם את אחיזתה של
סוריה בלבנון, וכאן הם ראו גם לחץ, גם כורח, אבל גם הזדמנות להשיג שתי ציפורים, להפיל שתי ציפורים באבן אחת. אחת, להפיל את משטר אסד בסוריה ולהחליף אותו במשטר מתקבל יותר על דעתם, אבל גם להוציא את סוריה מלבנון, להחזיר ללבנון את החירות שלה, את החופש, והתנועת ה-14 במרץ מבחינת הממשל בוש, בראייה האידיאולוגית שלו, היה הישג גדול, כי כאן הייתה תנועה דמוקרטית, עממית, ספונטנית, שגירשה במרכאות או בלי מרכאות את סוריה מלבנון והחזירה דמוקרטיה ללבנון. כאן היה הישג של החזרת הדמוקרטיה למדינה שהייתה תחת כיבוש או עול של, של סוריה. ואמריקאים ברגע מסוים דומע שהם הולכים עם המהלך הזה עד הסוף, אבל כשזה הגיע לרגע של אמת, אחרי פרסום דוח מליס, הם נבלו מעצמם. משום שהתחילו מחשבות שניות בוושינגטון, מה יהיה אם באמת נפיל את בשאר אל-אסד? אולי האחים המוסלמים השתלטו בדמשק במקום משטר אסד, ואז נמצאנו, יוצאים ששכרנו יוצא בהפסדנו. אולי נצטרך גם להתערב, ואיך אנחנו יכולים גם לנהל את המערכה בעיראק וגם לפתוח חזית נוספת בסוריה, ולכן האמריקאים נעצרו. ברגע שהם נעצרו, אסד ואנשים סביבו הבינו שבעצם אין להם סכנה מיידית, ואז הם החלו לסוף תעוזה ולהחשיף פנים באופן שבו הם מתנהגים בחודשים האחרונים. ולכן ארצות הברית עומדת מאחורי סניורה או תומכת בו, וכמוה גם צרפת, אבל אילו הייתי חבר בקואליציה של סניורה והייתי מסתכל מאחוריי ורואה מי עומד מאחוריי, שואל את עצמי כמה אני יכול לסמוך על צרפת של שיראק ומה בדיוק יעשה בשבילי ג'ורג' בוש בשנה וחצי הבאות, לא הייתי בטוח, כמו שאמר אהוד, שאת החסכונות שלי אני אשים בבורסה של ביירות. לכן ברור איפה הסנטימנט האמריקאי ואיפה הסנטימנט הצרפתי, מה התרגום של הדברים האלה לנכסים מוחשיים, את זה צריך להשאיר בסימן שאלה. סוריה, נכון שעבור סוריה הנחלה הלבנונית היא נחלה חשובה ביותר. ההישג בראייתה של סוריה של השתלטות על לבנון בעקבות הפלישה ב-76, ההכרה במעמד ההגמוני הסורי בהסכמי טייף, ולאחר מכן ההכרה האמריקאית ערב מלחמת המפרץ במעמד ההגמוני הסורי, היו הישג חשוב, רעיוני, של החזרת נתח ממה שהסורים רואים כסוריה רבתי, סוריה הטבעית, להגמוניה סורית, הישג חשוב. הישג אסטרטגי חשוב, כי לבנון היא מקום שמנו ניתן לאיים על דמשק, בלבנון נמצאים כמעט מיליון פועלים סורים, מה שנקרא עובדים זרים, עובדים אורחים בלבנון. לבנון לדעתי תמיד נתפסת על ידי האלווים כעיר המקלט שאליה אפשר יהיה להימלט כאשר יום אחד הסונים יפילו את המשטר האלווי ותהיה סכנה של טבח. וזה כמובן נחלה כלכלית מן המדרגה הראשונה וחלק גדול מהאליטה של המשטר הבא, גנרלים, חשי שירותי מודיעין ואחרים, את ההון הגדול שלהם עשו בדרכים לא כשרות כאלו ואחרות דרך לבנון. את הנחלה הזאת סוריה מאוד לא רצה לאבד, היא מאוד לא רוצה לאבד, היא בעצם לא יצאה עד הסוף, והיא רוצה לחזור. המגמה כאן היא ברורה, הסורים יעשו מה שהם יכולים כדי לחזור. עכשיו, בין השאיפה הסורית הזאת לשקם את ההגמוניה, לבין המדיניות של ממשל בוש, אי אפשר לגשר. לכן, לדעתי, דוח בקר המילטון, הוא לא ישים, הוא נדחה על ידי ממשל בוש, לא כל כך בגלל רמת הגולן כמו בגלל לבנון, כי מבינים אנשי בוש היטב שאין מקום לדיאלוג אמריקאי-סורי, נניח מציעים, אנחנו נשלם להם בלבנון וברמת הגולן והם ייתנו לנו לצאת בשלום מעיראק. בוש לא מוכן לשלם בלבנון, בשבילו ציווי רעיוני, אידיאולוגי, מן המדרגה הראשונה. כן, המדיניות הסורית היא,
היא שיטתית. עכשיו, עוד משפט הסתייגות אחד. סוריה היא כבר פחות מדינה עצמאית מכפי שהיא הייתה. זאת אומרת, אם חאפז אל-אסד ומשטר האייתולות היו בעלי ברית אסטרטגיים, היום אפשר יותר לדבר על יחסי פטרון לקוח בין איראן לסוריה. זה לא זיווג אידיאלי, שהאיראנים עושים הרבה כדי להגביר את השפעתם בסוריה בדרכים שלא מקובלות על הממשל, על המשטר של אסד. ומנסים בלי להוציא את חילוקי הדעות והמאבקים האלה מעל לפני השטח, למנוע מאיראן להשיג השפעה יתרה על הנשא בתוך סוריה גופה. איראן. עבור איראן, לבנון הייתה המקום הראשון שאליו האיראנים הצליחו לייצא את המהפכה. למדנו מברנרד לואיס, מורנו, את הדבר הבא, שהמהפכה האיראנית של 79 הייתה מהפכה אמיתית, בסדר גודל דומה למהפכה הצרפתית ולמהפכה הרוסית. כל מהפכה רוצה לייצא את עצמה, כמו שעשו הצרפתים, כמו שעשו הסובייטים. המהפכה האיראנית שאפה גם כן לייצא את עצמה, והמקום הראשון שאליו והיחיד בעצם שהצליחה ממש לייצא את המהפכה הייתה לבנון, אל העדה השיעית המקופחת, קודם במידה חלקית דרך אמל ולאחר מכן בצורה הרבה יותר מלאה דרך חיזבאללה. מבחינת האיראנים עצם ייצוא המהפכה הוא הישג, אבל איראן גם קנתה לעצמה נקודת השפעה באזור הליבה של המזרח התיכון. זה פחות היה נראה חשוב בסוף שנות ה-70 וראשית שנות ה-80, אבל בגרסה שיש היום למשטר, שבו הוא בעליל חותר להשיג הגמוניה אזורית במזרח התיכון, זה נכס מאוד חשוב, שעליו איראן לא תוותר בקלות. היום יש כבר נכסים נוספים, אנחנו יכולים לראות את הביטויים למאמץ הזה גם במקומות אחרים, אבל זה המקום של ההישג העיקרי, זה נכס שנרכש בהשראה גדולה, וכאשר הנכס הזה יהיה מאוים, האיראנים יהיו מוכנים להשקיע הרבה כדי לקיים אותו. ישראל. אז הזכרתי פאזות שונות במדיניות הישראלית כלפי לבנון. עד 75 לבנון הייתה שכן הנוח ביותר, מ-75 נוצרה לישראל בעיה. תפיסת המדינה הלבנונית יצרה מצב שבו אם במרכז המדינה, בבירות, כמו שאשף מיקם בה את הבירה הפוליטית שלו, בשלבים מסוימים את בירת הטרור, ודאי את בירת התקשורת, ואם בדרום לבנון, שמצטברים יסודות עוינים לישראל, מנהלים מדרום לבנון מאבק נגד ישראל, נגד גבול הצפון, כמו שאנחנו קוראים לו, ישראל חייבת למצוא תשובה כדי להתמודד עם האתגר הזה, אם זה אתגר לביטחון שוטף, ואם זה אתגר הרבה יותר יסודי. ראינו שבסוף שנות ה-70 וראשית שנות ה-80 נגררנו למדיניות הרבה יותר שאפתנית, ניסיון לנצל את הזירה הלבנונית כדי לשנות, לחולל שינוי באזור כולו. הנסיגה מאזור ביירות, ההתייצבות על קו האוואלי, שיקפה את ההכרה הישראלית בעקבות מלחמת לבנון, שאין לישראל כוח לנסות לעצב את הזירה הלאומית הלבנונית. ישראל התמקדה מ-84 עד 2000 בנוכחות בדרום לבנון כדי להגן בצורה כזאת על גבול הצפון. בשנות ה-90 ישראל בעצם הכירה בהגמוניה הסורית, ראתה בה אפילו יתרון מסוים, וראתה את הפתרון לבעיה הלבנונית של ישראל בדמות הסכם עם סוריה, שבו ישראל תכיר בהגמוניה הסורית בלבנון, תעשה שלום עם סוריה, תחזיר לה את הגולן, בין שתי המדינות ייחתם הסכם שלום, וסוריה כנגד זה תקבל על עצמה גם להבטיח שקט ויציבות בלבנון, תסכים לכינון יחסי שלום בין ישראל ללבנון. אני לא מדבר על משהו תיאורטי, אני מדבר על הסכם בעל פה שבעצם כבר הושג בין ישראל לבין סוריה באמצע שנות ה-90. להוציא כמובן התניה קטנה שכל זה כפוף להשגת הסכם ישראלי-סורי על הגולן, שלא הושג, ולכן ההסכם הזה נשאר על הנייר. כשאהוד ברק
החליט בשנת 2000 לצאת מלבנון, זה היה מתוך הכרה בכך שהמסע ומתן הישראלי-סורי קרס סופית, שהחזון הזה של פתרון הבעיה הלבנונית של ישראל באמצעות סוריה לא מעשי יותר, ולכן הוא ביטק את הקשר הגורדי, ויצר מצב של חזרה להרתעה קלאסית. ישראל יצא מלבנון, יש גבול, ואז כל התקפה על ישראל דרך הגבול היא בעצם אקט של תוקפנות, וישראל צריכה להגיב עליו ולקיים הרתעה קלאסית. המספרים שאייל נתן לנו קודם לכן, הוא הדגיש יותר איך חיזבאללה ראה את הדברים, אבל הם גם משקפים את אם אתם עושים את ההצלחה היחסית של המהלך הזה במובן זה, שחיזבאללה גם מבין שבסופו של דבר התקפות על ישראל יביאו לפעולת גומלין, וגם סוריה הבינה, היה פעמיים צורך לשלוח בימי ממשלות שרון, פעמיים ישראל תקפה בתוך סוריה כדי להזכיר לסוריה שיש לסוריה אחריות בתור הכוח הדומיננטי בלבנון. הגירוש במרכאות של סוריה מלבנון סיים גם את הפאזה הזאת ויצר את המצב ההיולי שלקח אותנו בקיץ האחרון למלחמה בלבנון. עכשיו ישראל צופה היום במאבק שמתחולל, ברור שישראל מאוד רוצה בהישג, או לפחות בשמירת הסטטוס קוו, שבו יש דומיננטיות פורמלית לקואליציה של 14 במרץ, לקיום ממשלת סניורה. אם מסתבר לה שהקואליציה הזאת לא מחזיקה מעמד, ושהמחנה השני מתגבר, תעמוד בפני דילמה, להתערב מחדש, להיכנס מחדש בצורה מסיבית ללבנון כדי להבטיח שלא רק דרום לבנון, אלא לבנון כולה לא יהפכו לבסיס עוין, למדינה בהגמוניה שיעית, סורית, איראנית, תוכל לפתוח חזית מסוג אחר לגמרי נגד ישראל, או לא. זה לא קרה, אבל זאת דילמה שבהחלט יכולה לסייר מעבר לפתח. מה יכול לקרות בתמונה האזורית והבינלאומית הזאת, נאמר, בשנתיים הקרובות? יש הרבה סימני שאלה. קודם כל, מה יקרה בעיראק? היא הזירה יותר דומיננטית ותשפיע מאוד על העמדה האמריקאית. מה יקרה בתוך לבנון עצמה? שמענו את סימני השאלה. מה יקרה עם משטרו של בשאר אסד? מה יקרה בבחירות בצרפת? יבדל גדול אם ינצח סרקוזי או תנצח סגולין או רויאל מבחינת המשך המדיניות מול סוריה ומול המעמד של סוריה בלבנון. יש כאן הרבה מאוד סימני שאלה, קשה לדעת לאן הדברים יתפתחו, אבל הדינמיקה הבסיסית שתיארתי קודם לכן תישמר. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור רבינוביץ' על העמדת הדברים בהקשרם האזורי בצורה מאלפת כל כך. יש לנו זמן לשאלה אחת או שתיים, אם יש מישהו שהיה רוצה להציב שאלה, שיגש למיקרופון וישאל. בבקשה, אדוני. השאלה מופנית לאהוד יערי. בעקבות התקווה שהוא העלה לנתק את הקשר בין המחנה המערוני והשיעי, האם זאת לא תהיה חזרה על אותה טעות שנעשתה בשנות ה-80, כאשר השלחנו את יהבנו על באשיר ג'ומאייב? אני אומר לך בתשובה משהו מאוד עקרוני. אני חושב שצריך ללמוד מרבותינו. אני יודע, במחלקה הערבית של הסוכנות היהודית, במקומות אחרים, שמדינת ישראל, או המפעל הזה, צריך להיות אקטיבי מעבר לגבול. עכשיו, אקטיבי, זה לא מוכרחה להיות איזה פנטזיה כמו ב-82. אקטיבי פירושו של דבר שעושים עסקים בצד השני, שקונים ידידים וקונים השפעה, ולא נותנים, אני לא צמחוני, ולא נותנים לבחירות להתנהל על סף דלתי בלי שאני מנסה לעזור קצת לתוצאות, וזה קל מאוד היה. כל מדינה במזרח התיכון עשתה את זה ואני לא. אני מדבר על הבחירות הפלסטיניות. אותו דבר אני אומר על לבנון. לפני שאתה הולך למשחק הגדול של להשתלט ולהמליך את בשיר ולעשות כל מיני דברים גרנדיוזיים, יש הדברים היומיומיים, צריך לשחק פוליטיקה לבנונית.
ויש עם מי לשחק. אנחנו חדלנו במידה רבה, אולי טיפה זה משתנה, אבל אנחנו חדלנו במידה רבה בגלל הסינדרום של מלחמת לבנון, אנחנו חדלנו לשחק בזירה השכנה שלנו. אני חושב שיש למדינת ישראל כלים לנסות, אין שטרות ביטחון, לנסות ולעבוד בעניין הקריטי הזה של הברית המשונה שישנה בין זה. אני אומר לך רק, אני מסיים בזה, אני אומר לך שאני בדרך כלל לא חושב שאני, יש לי משהו להגיד לפוליטיקאים. בעניין הזה פרצה המלחמה, תאמין לי, על כל דלק דפקתי, גם פה בארץ וגם אצל ידידים באמריקה, שאיתמר מכיר יותר טוב ממני, כדי להגיד דברו, דברו עם העם. לעניות דעתי, הקובעת היה אומר ספיר, לא עשו את זה מספיק טוב. לזה אני מתכוון. לעבוד, לקנות ידידים, לקנות השפעה, להפעיל גזרים, לפעמים להראות גם את המקל. אנחנו מוכרחים לשחק בזירה. הלבנונית, ואני אומר, קל בחומר הפלסטיני. כן. לאהוד יערי, סיימת בזה שהמצב עם הפלסטינאים צריך להישאר כמצב שביתת נשק. זה מושג לגמרי לא ברור לי, ואשמח אם אקבל תשובה מה זה שביתת נשק. בשביתת נשק צריך גבולות. האם הגבולות האלה יכללו את ההתנחלויות? מה כוונתך? שאלה אחת. שאלה שנייה על עניין סוריה. לא לדבר עם סוריה, אני שמעתי היום את שטאובר בשם מכון יפה, שדווקא אמר שכן צריך לדבר עם סוריה ולבדוק מה מדובר. הייתי רוצה לשמוע גם את דעת האנשים האחרים בצוות. ודבר שני, האם אתה לא חושש, האם אתה לא חושש שבשאר אסד ישתגע ויתחיל לראות טילים, דבר שאין לנו תשובה על זה, זה נוכחנו במלחמת לבנון. תודה. אהוד, אתה רוצה להתחיל? כשאני מדבר על משטר שביתת נשק, ואני בכוונה לא משתמש במושג אש, אני מתכוון לחתירה להסדר שיש בו ארבעה אלמנטים. האלמנט הראשון הוא הפסקת אש, עם מנגנון, ואולי אפשר לייצר כזה, של פיקוח למנוע מיליטריזציה מחדש של הגדה המערבית, ולעצור את מה שקורה בעזה. האלמנט השני, אותם שטחים, ששרון ואחריו אהוד אולמרט רצו לתת או רצו לסגת מהם בגדה המערבית במסגרת התנתקות, במסגרת נסיגה חד צדדית, לשקול להכניס אותם לתוך חבילה כזאת מוסכמת בהסדר עם הפלסטינים. האלמנט השלישי, שלב ב' של מפת הדרכים, הכרזת מדינה פלסטינית בגבולות זמניים, provisional boundaries, והסיבה לזה, שאני מפחד שהם בורחים מהעניין הזה, דיברתי על זה בהזדמנויות אחרות, שהם נמלטים מהרעיון הזה של מדינה. והדבר הרביעי, מעורבות בינלאומית, גם רואי חשבון, גם עורכי דינים, וגם משהו שהוא הרבה יותר מפקחים כמו שיש לנו היום. אני מדבר על משטר מוסכם עם מעורבות בינלאומית, כאשר כמובן זה מותנה ומחייב שאתה מתחיל לדבר על שאלות הסדר הקבע במקביל, כי אחרת אין קונה לזה בצד השני. יכול להיות שיש טעם להכניס מנגנון נוסף, והוא הסכמה ארטילאית, שאומרת שכל נקודה שהיא מוסכמת, היא לא תלויה בנקודות אחרות, ואתה מתחיל לבצע אותה. לזה אני מתכוון, מה היה השאלה הנוספת? שטאובר. אני לא לוקט עמדה עקרונית, צריך לעשות שלום עם סוריה או לא. אני רק מחווה דעתי. שלדבר, להוטט היום פומבית לסוריה, זה לערוף את ראשו של סניורה, לתקוע סכין בגבו של בוש, ולירוק לשירק בפרצוף. האם זה בדיוק הרגע שאנחנו צריכים לעשות את זה? זאת אומרת, יש דרכים להוטט לסורים, להציב למשל תיבת דואר. איתמר מומחה בדברים האלה יותר ממני. להציב תיבת דואר ולהגיד לסורים, יש לכם מה להגיד, זאת תיבת הדואר, שמקובלת על ממשלת ישראל, על ראש ממשלת ישראל. ואז תיבת הדואר בעצמה לא משיבה דואר, אם מתקבל דואר מהצד השני, אלא כשאתה רוצה. כרגע אני חושב שזה יהיה דבר פרובלמטי ממדרגה ראשונה. התמרת.
אני חושב שסוריה לא תערכתי, אני לא בתפקיד של אחריות, אני רק מדבר בטלוויזיה או פה, אני חושב שסוריה תיזהר מאוד לא לעשות כדבר הזה, ואני שם לב שאסד השביט במידה רבה את הדיבורים על מוקאומה, על התנגדות ברמת הגולן. נדמה לי שהם יחכו לראות מה קורה בעיראק. טוב, רבותיי, זו עת לסיים. אני רק אסיים בסיפור קצר. שמו של ברנרד לואיס הוזכר קודם לכן, ושאיתמר פתח את דבריו, הוא אמר שאינך יודע אף פעם איך דברים שאתה אומר חוזרים אליך. זה הזכיר לי סיפור שברנרד לואיס מספר על הרצאה שהוא נתן, הרצאה מלומדת כדרכו, על האסלאם אי שם באמריקה, וקמה איזה גברת מהקהל לשאול אותו בסוף שאלה, ואמר לו, "Professor Lewis, that was a brilliant presentation. But could you please tell me, where is Islam?" רבותיי, ערב טוב, תודה רבה לכם.